חנדקלו, כן. אוקיי, מטה החירום למאבק בפשיעה ואלימות בחברה הערבית. נכון. בוקר טוב, סבח אל-חיר, תודה לך יושבת ראש. סבח אל-נור. תודה לך על הדיון ותודה לח"כ עאידה תומא סלימאן על היוזמה החשובה כל כך. תודה על השותפות בהכנה ליום הזה. ותודה לח"כ סימון, חבל שהוא יצא, אבל הנה סוף סוף הוועדה השלישית בנושא של פשיעה ואלימות, וח"כ מהחברה היהודית מגיע לדיון. שניים. שלושה. מהמגזר היהודי, כן. סליחה. שלושה. זה הבדיחות, נכון, שלושה. אז מה שאני רוצה להגיד, זה העבודה שלי, כאילו אני כל יום בשנה האחרונה עוסקת בסוגיה של פשיעה ואלימות. ראוי, אני רק אגיד לך משהו. שלא תתבלבלו, זה מעניין הרבה מאוד חברי כנסת בכנסת. אבל סדרי העדיפויות בסוף נקבעות על ידי ממשלה. כן. ומה לעשות, אני חושבת שימים כאלה הם סופר חשובים. מעבר לכך, שגם הדיונים פה שהם צריכים להיות תדירים, לצערנו בשנה וחצי האחרונות, כמו שאתם מבינים, היינו במלחמה והרבה נושאים שבשגרה נדחקו הצידה. אנחנו חוזרים לעסוק יותר ויותר בנושאים שבשגרה שהם גם הצלת נפשות, אז תראו את הוועדה כוועדה שתדון בזה ותהיה פה בשבילכם. תודה. אז מה שהתחלתי להגיד שביום יום בשנה האחרונה שלי אני עוסקת בסוגיה של פשיעה ואלימות כמנהלת מטה החירום למאבק בפשיעה ואלימות, אבל הדיון הזה משום מה הפעיל אותי, כאילו שום דבר בשנה האחרונה לא מפעיל אותי, אני פועלת מתוך מוטיבציה, כי הסוגיה של נשים וגם המשפט הזה שיש סדר עדיפויות זה הבעיה. פשיעה ואלימות היא לא בעיה של החברה הערבית, היא בעיה של מדינת ישראל, צריכה להיות על סדר היום. כולנו חיים כאזרחים במדינת ישראל אחרי 7 לאוקטובר במצב חירום, אבל החברה הערבית הייתה במצב חירום, אז אנחנו חיים חירום כפול, שאנחנו משלמים מחיר יומיומי, לפעמים כפול ולפעמים אם לא הכפול של הכפול. ומה שאני רוצה להגיד על הנשים, נכון, 20 נשים בשנה שסיימנו 24, אבל המספר הזה הוא רחוק מלשקף את המציאות של הנשים הערביות. אי אפשר לדבר על פתרונות. אני רק אגיד נתון אחד, במטה עשינו מחקר על העמדות של החברה הערבית, מה מטריד את החברה הערבית בסוגיה של פשיעה ואלימות, והסוגיה של נשים היא 1%. זה אומר שארגוני הפשיעה לא רק שמים אותנו בשוליים, שמים את העשייה שעשו עאידה ושהירה שנים, בסדר? רגע, במחקר שעשיתם זה מטריד אותם ב1%? נכון, אני אגיד לך למה. אבל זה לא הם מקבעים דעת קהל. נכון. זה אומר שלצערנו עדיין, כמו בכל החברות, אנחנו אנשים מעניינים כהוא זה. לא, תנו לי להשלים את הנושא של הנשים ירד לתחתית סולם ההתעניינות של הציבור בגלל שהוא מוצף בעניין הפשיעה. נכון, אז מה שאני רוצה להגיד שהסוגיה של פשיעה ואלימות שנשאלו בחברה הערבית, מה מטריד אתכם מכל הסוגיה של פשיעה ואלימות, מה הכאב בטן עכשיו, זה סוגיה רחבה, אמרו זליגת צעירים, והנשים, הסוגיה של אלימות כלפי נשים הייתה 1%. הצעירים זה מה שהטריד אותם? כן, אבל שנייה, זה לא העניין. מה שאני רוצה להגיד, שמה שעושים ארגוני הפשיעה, הם לא רק משתלטים על החיים שלנו, הם לא רק גורמים לנו לאבד תחושת הביטחון, המאבקים הפמיניסטיים, המגדרים, שעשו הרבה נשים, ויושבות בעולם הזה הולכים לפח. את ההנכחה של מושג של אלימות מגדרית אחרי שעשו דרך הנשים האלה, איפה שיש בריונות של גברים ואיפה שיש פשיעה ועבריינות שמשתוללת, מעמד האישה הולך אחורה. נכון, אז מה שעשינו בשנים האחרונות הוא הלך לטמיון, אבל זה לא הפואנטה שלי. הפואנטה שלי אומרת שאם אין תחושת ביטחון, ויש תוכנית שעושים היום בקהילה, משרד המשפטים עם המתנסים, היא תוכנית סודית, אנחנו לא יודעים, כאילו הם לא מפרסים, בסדר? אנחנו אולי מי שעוסק בזה יכול לדעת באיזה יישובים קיימת לאיתור והנגשת המידע הזה שילכו למשטרה. אבל וואלה, הלכנו למשטרה. כמעט 85% מהתיקים לא מפוענחים. זה אומר שכאילו יש יד חופשייה לבושעים, ולא רק את זה, זה אומר שאני לא מוגנת כאישה, אני לא מוגנת כבן אדם, כי האנשים, איך שאמרה שהירה, הם בקורבנות כפולה, הם מאבדות את בני הזוג, את הבנים שלהן, מי שלא יודע, ארגוני הפשיעה היום יושבים בוועדות של גישור ושל ירושה ושל נישואין וגירושין, ואני תמיד תראו, אני הייתי כתבת משפט, שנייה כשמדינת ישראל בחרה להכריז, כשמשטרת ישראל בחרה להכריז ב-2007-2008 מאבק על ארגוני הפשיעה, שבתאי תקן אותי אם אני טועה,
הצלחנו. נכון, לקח 8 שנים. אני אומרת לכם, אם לא תהיה פה הכרזה של מדינת ישראל על מאבק, מלחמה על ארגוני הפשיעה, אוי ואבוי לנו. אוי ואבוי לנו. נכון, לכן אי אפשר להפריד את האלימות נגד נשים מהקונטקסט הגדול של פשיעה ואלימות, כי זה לא האלימות והמענים הרגילים שנותנים בחברות מסוימת כלפי חברה, זה נגד ארגוני הפשיעה שהיום דנים, זאת נקודה מאוד חשובה. הם אלה שיושבים בוועדות ואומרים את תתגרשי, את לא תתגרשי, את תקבלי מזונות, את לא תקבלי. הם שבויות. לא, ואישה, אני אומרת, אישה בבית דין שרעי או בבית דין כנסייתי או בדין רבני הולכת לערער. כאן אין לך ערעור, הערעור שלך הוא בקבר. ודבר שלישי שצריך להגיד, יש זליגה של נשים לפשיעה, וזו סוגיה מאוד חשובה בעל כורחן. כי הן רוצות לשרוד. לא, הן רוצות לשרוד, כי הן מאוימות, כי נסחטות, והן נמצאות במקום הזה. ולכן שמדברים על אלימות כלפי נשים, צריך להסתכל עליה בקונטקסט לא רק זליגה לפשיעה, גם הרבה פעמים ניצול עד כדי לדרדר לזנות. משתמשים בהם. זה קורלציה מאוד ברורה, פשיעה גבוהה, זנות. עולם הפשיעה משתמש בהם. הרבה פעמים נשים נורמטיביות. עכשיו מאוד חמור. משתמשים בהם לתת הלוואות, לפתות נשים. לא, זה הכלי, זה הכלי. נורא והיום. יש הרבה. עוד מעט יהיה סיפור באמת של סחיטה על רקע הלוואות ובשוק האפור. ח"כ פנינה, ראש רשות לפני כמה חודשים אמר, בנתה אליו אישה. מי זה? אחד ראשי הרשויות, בנתה אליו אישה שקיבלה הלוואה מהשוק השחור, והרבון שנתנה זה תמונות בעירום, והיא איחרה ורצה לאיים עליה. ואז בכלל אם זה מתפרסם מאכלה אותה. אנחנו לא בזה יהיה, אנחנו שם, ונשים רק שתדעי, יש גברים שמעסיקים את הנשים שלהם בזנות לטובת ארגוני הפשיעה כדי לסגור את ההלוואות. טוב, תכף אנחנו נגיע גם למשטרה. מונה מחג'נה? מחג'ני.